סליחה, אתה יודע שבכל פעם שאתה עובד עם חברת המחשוב שלך, אתה עובד עם בית הדפוס של חברת המחשוב שלך, ועם חברת השליחויות של בית הדפוס, ועם משרד הפרסום של חברת השליחויות, ועם רואי החשבון של משרד הפרסום של חברת השליחויות של בית הדפוס של חברת המחשוב שלך. אולי לאחד מהם פורצים עכשיו לשרת.